ענן מבילי השולף, שאם תראה אותו יותר טוב תתחפף, ואל תתקרב אליו אם אתה לא מוכרח, כי היד שלו קנה והוא מחזיק אקדף והוא יורק. אספתי טרמפיסטית יפה, שאלתי לאן, היא אמרה לי לחיפה. היא לא הסכימה להוריד את החולצה, אבל אני ידעתי מה שהיא רוצה, אז יריתי בה. לקחתי שיעורים בנהיגה חצי שנה, כשניגשתי לטסט פתאום הבן יונה אומר לי, תעשה זינוך בעלייה, וזה הצפן אותי, כי לא הייתה שם עלייה, אז יריתי בו. אז ניגשתי לרופא שגר בקצה הרחוב, הוא אמר לי, מותק, אין לך כלום, הוא אפילו לא שלח אותי לעשות צילום, אז יריתי לו. וגם אתם שיושבים איתנו כאן, תהיו ערניים כי זה אולם קטן, ובסוף השיר תפנו את העיניים, וכדאי שיהיו את המחיאות כפיים, כי אני יורק.